פרק י' זין. וייסעו כל עדת בני ישראל ממדבר סין למסעיהם על פי אדוני, ויחנו ברפידים, ואין מים לשתות העם. וירב העם עם משה, ויאמרו, תנו לנו מים ונשתה. ויאמר להם משה, מה תריבון עמדי, מה תנסון את אדוני? ויצמא שם העם למים, ויאלן העם על משה, ויאמר, למה זה העליתנו ממצרים להמית אותי ואת בניי ואת מקניי בצמא? ויצעק משה אל אדוני לאמור, מה אעשה לעם הזה עוד מעט וסקלוני? ויאמר אדוני אל משה, עבור לפני העם, וקח איתך מזקני ישראל, ומתך אשר הקית בו את היאור, קח בידך והלכת. הנני עומד לפניך שם על הצור בחורב, והקית בצור, ויצאו ממנו מים ושתה העם. ויעש כן משה לעיני זקני ישראל, ויקרא שם המקום מסה ומריבה על ריב בני ישראל ועל נסותם את אדוני לאמור, היש אדוני בקרבנו אם אין. ויבוא עמלק ויילחם עם ישראל ברפידים, ויאמר משה אל יהושע, בחר לנו אנשים וצא הילחם בעמלק, מחר אנוכי ניצב על ראש הגבעה ומטה האלוהים בידי. ויעש יהושע כאשר אמר לו משה להילחם בעמלק, ומשה, אהרון וחור עלו ראש הגבעה. והיה כאשר ירים משה ידו וגבר ישראל, וכאשר יניח ידו וגבר עמלק, וידי משה כבדים, ויקחו אבן וישימו תחתיו, וישב עליה, ואהרון וחור תמכו בידיו מזה אחד ומזה אחד, ויהי ידיו אמונה עד בו השמש. ויחלוש יהושע את עמלק ואת עמו לפי חרב. ויאמר אדוני אל משה, כתוב זאת זיכרון בספר, ושים באוזני יהושע, כי מחו אמחה את זכר עמלק מתחת השמיים. ויבן משה מזבח, ויקרא שמו אדוני ניסי, ויאמר, כי יד על כס יה, מלחמה לאדוני בעמלק מדור דור.